הגן? מראה לי. למה עשית לי? אליעד, שוב, אתה רוצה לאכול אוכל תרב אם תקריא לך ספר? לך תביא ספר שלא קראנו הרבה זמן. לך תביא ספר. ישראל, אתה יושב על האייפד? וואי וואי. ישנתי שעה? היה לי שעה של שינה? שזה קצת חידש כוחות. מה אתם עושים לך, עדי? השם יגיד לי מה אני אעשה לך. מחרת שלך לא יכולות לבוא? לא, מחר עומדת, ועדן עומדת. אבל תאמין, אני לא יודעת מה אני אעשה מחר. לא צריך להרים אותם, איך אני אעשה דברים, אני לא יודעת. לא יודעת. מה, גם מחר היום אנחנו יכולים לחופש? לא, לא. יש לי משהו קנה לי. בסדר. יאללה, בוא, איפה האייפד? אתה יכול להטעין אותו? בוא, נשים מוזיקה? לא, זה שירי הפסק. בוא, יאללה.